שלום וברוכים הבאים לפינת הפרשה של כיתה ב' לפרשת תצווה. נתחיל את לימוד הפרשה עם שיר הפרשות, אנחנו נצעק בקול רם תצווה, ונברך את ברכת התורה כדי להכניס אותנו לאווירת לימוד תורה. השבוע בפרשת תצווה כהקדמה ממקדת, אני מציעה לעשות סוג של משחק, לשאול את התלמידים תצווה, מה ציווה אלוקים את בני ישראל להביא. והשלב הבא של המשחק, יש לנו כאן תמונה של המנורה עם הכהן, שמדליק את המנורה, והתלמידים יכולים לבוא להקליק כדי לקבל רמזים מה בני ישראל היו צריכים להביא. אז למשל, אם נקליק על מספר 1, על הזכוכית מגדלת, נקבל ציור של עץ. נגיד לתלמידים, מה שבני ישראל היו צריכים להביא, היה קשור לעץ הזה. מישהו יודע? ואז נוכל לחזור לתמונה הבאה, ונעבור לרמז הבא, נקליק על מספר 2, נקבל את הציור הזה של העלים, ונשאל, הדבר שבני ישראל היו צריכים להביא, קשור לעלים האלו. מי יודע? ואז אם התלמידים עדיין לא יודעים, אפשר לעבור לרמז הבא, נקליק על הזכוכית המגדלת, נקבל ציור של יונה שעפה עם העלים האלו. מי זוכר מהסיפור של נוח והמבול, מה הביא יונה? מה שבני ישראל היו צריכים להביא בפרשת תצווה, קשור לסיפור של היונה והעלים. ואם התלמידים עדיין לא יודעים, אז נעבור לרמז מספר 4, הדבר שבני ישראל היו צריכים להביא, קשור לפרי הזה. מי יודע מה בני ישראל היו צריכים להביא? ואז מקליקים כאן, מי שעובד לפי קובץ לוח החכם, יכול להקליק על התמונה, לחזור כאן. והרמז האחרון שלנו, הנה הדבר שהכינו מהפרי, זה מה שבני ישראל היו צריכים להביא. מי יודע מה ציווה השם בני ישראל להביא? ויש לנו עוד תמונה אחת, כך היו מכינים את מה שהיו צריכים להביא. אז כמובן שהתשובה שלנו זה שמן זית. אם התלמידים עדיין לא ידעו, אז אפשר כבר להעביר אותם לעמוד הראשון ולהשמיע להם את הפסוק. אני מזכירה, מי שעובד באמצעות הקובץ הזה של לוח החכם, מקליקים כאן. מי שלא, אז יש לכם את הפסוק הראשון בתקליטור, וכמובן שהתשובה זה שמן זית. אז כאן הם יענו מה צריכים בני ישראל לקחת, זה השמן זית, ובשביל מה? כדי להדליק אור במנורה, כמו שראינו בתמונה הראשונה. השלב הבא זה כמובן להאיר את שם הפרשה בכל העמוד. ואז זה מוביל אותנו כבר לשלב של הקניה שלנו, והשבוע, מלבד הסיפור של השמן זית, אנחנו נלמד על בגדי הכהן הגדול והכהנים. אז בפינה הקסומה שלנו של סיפור הפרשה, נספר לתלמידים על בגדי הכהונה. מה שחשוב לעשות קצת הבחנה כשמספרים את הסיפור, זה בפרשה שלנו, בפרשת תצווה, זה הציווי להביא את הדברים, ולא ממש הכנת הדברים. כך שהתלמידים ילמדו על הכנת הדברים ממש, אחרי פרשת כי תישא, בפרשת ויקל בפקודי. אותו דבר, אגב, לגבי המשכן וכלי המשכן, כמו שלמדנו בשבוע שעבר, בפרשת תרומה. אז כאן בכיתה ב' אנחנו ניסינו לעשות את ההבחנה הזאת בין הציווי להכין את הדברים לדברים עצמם, באמצעות זה שזה נראה כאילו שזה סוג של סקיצה של הדברים שהם היו צריכים להביא, אז חשוב לציין כל פעם שזה הציווי ולא שבאמת הכינו, כי אחרת שנגיע לויקל פקודי זה נשמע כמו חזרה, ובעצם המטרה של ויקל פקודי זה לומר שבני ישראל עשו בדיוק את מה שהשם ציווה ואת מה שבעצם משה אמר להם לעשות. אז הנושא שלנו זה הבגדים המיוחדים, זה הנושא שאנחנו נתמקד בו במסר, וכך אנחנו מתחילים, פותחים את הפירוט של בגדי הכהן הגדול. כאן יש לנו את האפוד, הבאתי לכם את זה כאן קצת בסוג של זום כדי להראות לתלמידים. הדבר הבא זה חושן המשפט. המעיל עם זה שאנחנו מתמקדים בפעמונים, שהיו שומעים את הכהן הגדול כשהוא היה הולך, בגלל שהיו לו פעמונים בקצה של המעיל. וציץ הזהב, זה היה מופיע על המצח, היה כתוב על זה קודש להשם,
וזה החלק מהמצנפת, מהכובע של הכהן. והדבר הנוסף, אנחנו שומעים על הבגדים של הכהן אדיוט, של הכהן הרגיל. נספר לתלמידים גם על זה שהשם ציווה למשוך את אהרון ובניו הכהנים עם שמן זית כדי להקדיש אותם לעבודה במשכן, ולאחר שנספר להם את זה בהקניה בספר הגדול או באמצעות הלוח החכם, אפשר להעביר את התלמידים כבר לעבודה בחוברת, והם צריכים להעיר את המילים שכתובות בתוך המשפטים, שמופיעים גם בציור. ואז אנחנו נתמקד בנושא 2, כמו שאמרנו, מי שאין לו זמן לדבר על כל הדברים, אז מדבר רק על הנושא בכללי, על נושא מספר 2, הבגדים המיוחדים של הכהנים. והנה זה עמוד המסר, יש לנו כאן את ההערה של בגדים ועבודה בכל העמוד, והם משלימים כאן בגדים בציורים האלו, ואז יש לנו כאן תמונה כדי להמחיש לתלמידים את הרעיון שהבגדים המיוחדים האלה של הכהן זה בעצם כמו שיש לנו בחיים שלנו עבודות מסוימות שיש להם בגדים ספציפיים לעבודה, אז כך גם לכהנים היו בגדים מיוחדים. ההבדל בעצם בין הדברים שלובשים היום רופאים או שוטרים או חיילים והכהנים דאז, זה שהם לא יכלו לעשות את העבודה שלהם בבית המקדש בלי הבגדים האלו. לעומת זה, רופא כן יכול לטפל בחולה, גם אם הוא לא לובש את המעיל הלבן, למשל. בנוסף, הבגדים האלו של כל העבודות האלו, הם בגדים שעוזרים לתפקד, כלומר לעשות את העבודה, אבל הבגדים של הכהן הם בעצם גם היו בגדים עם קדושה. אז הם היו משהו עוד יותר מיוחד מהבגדים של עבודות רגילות שאנחנו מכירים היום. הנה יש לנו את העמוד כדי לבדוק שהערנו נכון. ובעמוד שאנחנו מעבירים את המסר לבית ולמשפחה, התלמידים צריכים לדבר על בגדים מיוחדים שיש להם. אז קודם כל, בהחלט יכול להיות שיש לכם תלבושת אחידה בבית ספר, וזה סוג של בגד מיוחד שתלמידים צריכים ללבוש כשהם באים לבית ספר. יש לנו בגדים, למשל, שאנחנו לובשים לכל מיני חוגים. לסקי אנחנו צריכים להתלבש בדברים המיוחדים לסקי. לבריכה אנחנו צריכים בגד ים, משקפת, כובע ים, ואם אנחנו משחקים בנבחרת של כדורגל, או של התאמנות קרקע, אז כאן יש לכם כמה רעיונות איך להדגים לתלמידים סוגים של בגדים מיוחדים שיש להם לדברים מיוחדים שהם עושים. הגענו עכשיו לעמוד של החידות, וזה ההפנמה וקצת בדיקה, וגם לקראת סיכום ממקד. אז הכנתי לכם את זה עם תמונות ושיום של כל דבר, כדי להקל קצת על החידות, כי בסך הכל הן מילים לא מאוד שימושיות ומוכרות, חלק מהן, וזה אולי יעזור קצת לעבודה. מי שעובד עם לוח החכם, אז אתם יכולים לעשות את זה כמשחק גרירה, לשאול את החידה ולתת לתלמידים לגרור. אני על הגב של הכהן הגדול, מה אני? אז התשובה זה אפוד, אז אנחנו גוררים לכאן את הכרטיס של אפוד ושמים את זה במקום. מי שלא עובד עם הלוח החכם, אז אתם יכולים לקבל את זה כ-PDF, וזה פשוט יכול לעזור לתלמידים לענות על החידות. והשלב הבא זה למצוא את המילים בתוך התשבץ שלנו, ואז לסמן עיגול סביב האותיות שנשארו לנו, כדי לענות על התשובה מי הכהן הגדול, וכמובן שהתשובה אהרון. אפשר לתת לתלמידים כיצירה לחבר חידה משלהם על אחד מהדברים בפרשה, ואז אנחנו הגענו לסיכום הממקד שלנו. אנחנו נעלה ללוח הפרשות את התמונה שלנו של תצווה, יש לכם את זה כאן, זה הציור של החושן המשפט של הכהן. לאחר מכן אנחנו נשיר שוב את השיר של הפרשות ניצג תצווה, והפעם אנחנו נעשה תנועה, גוף ולשון, משהו שימחיש את מה שלמדנו ספציפית לפרשת תצווה, והשבוע אנחנו למדנו על בגדים מיוחדים, אז אפשר ככה להצביע על הבגדים שלנו, ולאחר מכן אנחנו נברך את ברכת התורה שמברכים לאחר קריאה בתורה, אבל מי שרוצה להמשיך עם הנושא של פרשת זכור, אז אתם תמשיכו ותברכו רק בסוף. אז כאן אנחנו רוצים קצת להסביר לתלמידים שהשבת הקרובה, השבת לפני פורים, קוראים לזה שבת זכור.
מה צריך לזכור בשבת זכור? אז בשבת זכור אנחנו קוראים את הפסוקים שמדברים על לזכור את העם עמלק. עמלק עשה רע לבני ישראל, הם בעצם באו להילחם בבני ישראל במדבר, כשבני ישראל היו חלשים, והם נלחמו קודם בילדים ובנשים ובזקנים, זה עם רע מאוד. השאלה הבאה שאנחנו רוצים לשאול את התלמידים, למה קוראים על המצווה לזכור את עמלק בשבת לפני פורים? אז כאן יש לנו את התמונה של המן הרשע על הסוס בתחילת סיפור המגילה. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בהמדתה האגגי. אגג היה מלך של עמלק. המן בא מהמשפחה של אגג, אז המן הוא מעמלק. המן הרשע מהמגילה שרצה להרוג את היהודים היה מעמלק, ולכן בשבת לפני פורים אנחנו מקיימים את המצווה לזכור את עמלק, ושהשם רוצה שאנחנו נוציא את הרע הזה, את הרשעים האלו, מהעולם. מאחלת לכם בהצלחה בכיתה, שבת שלום, ופורים שמח!